כמה טובה גדולה יש בזה שאפשר לבקש סליחה, שאפשר לתקן. יש כאלה מיואשים, אבל אינם מבינים את אותו סיפור שהיה עם רבי ישראל מסלנט, עליו השלום, שהיה הולך בלילה. הוא חזר מאוחר מבית המדרש. מאוחר, 2-3 לפנות בוקר, הוא חוזר כבר העיניים שלו נעצמות. והוא רואה ריבונו של עולם. אני יוצא מבית המדרש, כל העיר חושך. זה לא כמו היום, יש תאורת רחוב. חושך, ההפעלה. הוא בדרך לביתו והוא רואה אור בוקע מאיזה בית. ריבונו של עולם, מי זה? מי זה עם אור באמצע הלילה? הוא מסתכל, זה היה מרתף. אז רואים את החלון, אז הוא מסתכל, רואה יהודי שם. מסדר, סנדלר, דופר נעליים, דופק מסמרים. הרב דופק לו על החלון. כבוד הרב! אומר לו, הרב, תגיד לי, מה אתה עושה? 3 לפנות בוקר, לך לישון. אומר לו, כבוד הרב, כל זמן שהנר דולק, אפשר עוד לתקן. הנר דולק. בזמנם נר היה עולה כסף. היו אנשים עניים פעם. נר, לא היה פשוט תאורה. השמן דולק, יש לי עוד קצת שמן, חבל עליו. אני אספיק. אבל אתה יודע מה הרב עשה? התחיל לבכות. הרב, מחילה, מה אמרתי? הרב בוכה, כל זמן שהנר דולק, אפשר לתקן. כל זמן שהנר דולק, אפשר לתקן. רבותיי, הנשמה של אדם, נר השם נשמת אדם, נר דולק, הנשמה עובדת, אפשר לתקן.